האדית. אוקיי, מישהו חושב שהאדית יכולה לעזור? מישהו חושב שהאדית לא יכולה לעזור? אוקיי, סיוון, מה אתה אומר? כן? אוקיי, בואי ננסה. אוקיי, עכשיו בואי תוריד אותה לאט. מעולה, אז אנחנו ראינו שהיא תמס, היא תמס כאן לא מעט, היה לך קשה. אבל הצלח, קודם בכלל לא הצלחת להרים את המשקולת. אז קודם כל, כל הכבוד לסיוון. עבודה יפה מאוד. עכשיו, שהצלחנו כבר להרים את הדלי עם המים, בואו נראה אם אפשר לפשט את זה עוד קצת, לעשות את זה קצת יותר קל. אז מה אתם אומרים? יש פה עוד איזה אמצעי שאפשר להשתמש בו? אולי להשתמש בגלגלת הקטנה. כן? לסובב את הגלגל. לסובב את הגלגל. אוקיי, זה בעצם די גומה לסובב את הידית. אנחנו בעצם עושים שחת תנועה, נדבר על זה. לחבר עוד גלגל. לחבר עוד גלגל זה כזה יותר מורכב, כרגע אני לא שם עליהם. מה אתם אומרים לגלגל הקטן? להשתמש בו? יכול לעזור לנו? מי חושב שהגלגל הקטן יכול לעזור? אף אחד. מי חושב שהגלגל הקטן לא יכול לעזור? אוקיי, בואו נסתכל על זה. רגע, לפני זה בואי נחבר את המשקולת הכבדה לגלגל הקטן.